נו, דבר. דבר אתה. אני אדבר? דבר, אתה עושה את זה מצוין. אתה בטוח? 1,000,000%. שלום. היי. רצינו לספר על ההצגה הכל לטובה. שלנו. כן, נכון, ההצגה שלנו הכל לטובה. ספר להם על מה הצגה. בסדר. ההצגה מספרת על שני חברים, ממש אחים. אחים, חברים. כן, חברים שהם חקלאים. חקלאים, עובדי אדמה, די. בסדר, שני חברים שהם עובדי אדמה והם עובדים ביחד. עובדים, אני עובד, אתה מחלק הוראות. אתה רוצה אתה לספר? למה אתה עושה את זה מצוין? אז תפסיק להפריע. רצינו להזמין אתכם להצגה הכל... די, אני לא יכול! תפסיק להפריע! לא היית מפריע, אם אתה היית מדייק בעובדות! מה קשור לדייק? אני לא מספיק להוציא מילה! מוכנים לצחוק עד דמעות? אל תפספסו את הכל לטובה. הצגה לילדים על שני חברים טובים ומשבר אחד גדול שנפתר בעזרת אמונה וחברות. נו, דבר. דבר אתה. בטוח? כן. אנחנו רוצים להזמין אתכם להצגה. די! אני לא יכול איתך! מספיק! ההצגה הכל לטובה, הפרטים נמצאים כאן או שם, איפשהו. הכל לטובה. הצגה שתגרום לכם לצחוק, להתרגש ולפרוח מחדש.